שבס דף פ"א אומרת המשנה עצם, מה השיעור של עצם שהוא חשוב לו יצוא כדי לעשות תרווד, היינו כף לאכול. רבי יהודה אומר כדי לעשות ממנו חף, הגמרא כרגע מבינה שחף הכוונה מנעול שהוא מורכב בתוך דלת של ארון או משהו כזה. זכוכית, כדי לגרור בו ראש הקורקר. הקורקר או הקרקר הזה זה מקל שיש לו חוד בראשו, שמפרידים איתו את חוטי השתי. ואם הוא כבר הפסיק להיות חד, משייפים אותו עם זכוכית. צרור, שזה גוש אדמה או אבן, כדי לזרוק בעוף. רבי אליעזר בר יעקב אומר כדי לזרוק בבהמה, כיוון שעל עוף אדם לא זורק, הוא יכול להרים את הכל והעוף יברח. למימרא דשיעור דה רבי יהודה נפיש, רבי יהודה אומר כדי לעשות מנוחף, הגמרא מבינה שזה המנעול, מנעול שלם, הוא יותר גדול מתרווד. הוקאי מנן דשיעור דה רבונו נפיש, ורבי יהודה מחמיר יותר. אמרו לחפי פותחת, הכוונה השיניים, לעשות מהעצם את השיניים של המנעול, אבל לא את כל המנעול. וזה באמת שיעור יותר קטן מהשיעור של תרווד. תונו רבונו חפי פותחת, הם תיאורים? הם לא רואים לשום דבר. קבען בפותחת, קבע אותם בתוך המנעול, תמאים. ואם תשאל, הרי זה לא מקבל, זה לא כלי קיבול, ופשוטי כלי עצם לא מקבלים טומאה. עונה רש"י, הפותחת הזה, סליחה, רש"י אומר שכלי עצם פשוטיהם מקבלים טומאה, כמו מתכת. אבל אם תשאל, הרי הפותחת לכאורה טהורה, היא לא כלי. עונה רש"י, יש לה נחשבת בית קיבול, כיוון שהיא מקבלת את המפתח. ושל גל, אם זה מנעול שמורכב בגל, היינו בדלת של בית, אף על פי שחיברן בדלת וקבען במסמרים טהורים, שכל המחובר לקרקע הרי הוא כקרקע. זכוכית כדי לגרור בו את ראש הקורקר. תנה, זכוכית בסמך, השיעור שלה כדי לפצוע בשני נימין כאחת, לחתוך שתי חוטים ביחד. זכוכית, לפעמים קוראים לזה זכוכית על שם שזה זך, וזכוכית בסמך על שם שמסתכלים בו, שהוא שוחח בו. צרור או אבן כדי לזרוק בעוף, רבי אליעזר בן יעקב אומר כדי לזרוק בבהמה. אומר רבי יעקב, אומר רבי יוחנן, והוא שמרגשת בה, שזה גוש כזה שהיא לא תיבהל כי זה עובר לה מול הפנים, אלא שזה ייתן לה מכה שהיא מרגישה וחשה בזה. וכמה שיעורות, תנא רבי אליעזר בן יעקב אומר, משקל 10 זוז. זונין על לבית מדרושה, שמו של החכם הזה היה זונין, הוא נכנס לבית המדרש ואמר לו, רבותיי, אבנים של בית הכיסא שיעורן בכמה? מה נפקמינה שהוא שואל שיעורן בכמה? אז כיוון שזה ראוי לבית הכיסא, זה אבן חשובה, מי שיוציא את זה משהו סיוחיד ושהוא שרב, מי יהיה חייב חטוס? זה הסבר אחד. עוד הסבר אומר רש"י, מתי השיעור שלהם חשוב, וממכן הם ראויים לבית הכיסא, אז רבנן לא גזרו עליהם דין מוקצה, והתירו לטלטל אותם לצורך בית הכיסא. שני העניינים האלה זה אותו שיעור. אמרו לו כזית, כגוז וכביצה. רש"י אומר, שלוש מכניסן לקינוח ומקנח זו אחר זו. אחת כזית ואחת כגוז ואחת כביצה. בתחילה מקנח בקטנה להסיר הרי הנדבק שם, ואחר כך עם היותו גדולה, ואחר כך עם היותו גדולה. אמר לו, בחיתור תני יכניס, מה הוא צריך ללכת עם משקולת לדעת בדיוק את הגודל של האבן? נאמנו וגמרו מלוא היד, ששלושת האבנים האלה, או אפילו אם יהיו 4 או 5 אבנים, שכולם יחד יהיו מלוא היד. תני רבי יוסי אומר כזית, כגוז וכביצה. רבי ישמואל ברבי יוסי אומר משום אביב מלוא היד. יכול להיות שזה נאמר אחרי שחזרו בהם. תונו רבונו ג' אבנים מקורזלות. מקורזלות שהן ראויות לקינוח. מותר להכניס לבית הכיסא. וכמה שיעורן? רב מאיר אומר כגוז, רבי יהודה אומר כביצה. אומר אף רומר פופה, אומר אף ריזה, כמחלוקת כאן לעניין אבנים בהלכות שבת,
כך מחלוקת בטרוג, שגם שם רב מאיר אומר כגוז, ורבי יהודה אומר ששיעורו כביצה. אז הגמרא מתפלאת, תאמר רב חיסדא כמחלוקת כאן, כך מחלוקת בטרוג, אתה מתניתין, זה משנה מפורשת בסוכו, הוכה ברייתא? איך אתה אומר שהמשנה היא כמו הברייתא? אלא כך צריך לגרוז, כמחלוקת באתרוג במשנה, כך מחלוקת כאן בהלכות שבת בברייתא. אומר רב יהודו, אבל לא את הפייס, זה אסור להכניס לבית הכיסא. מהי פייס? מה זה הדבר הזה? אומר רב זרק קרשינה בבלייתא, גושים של אדמה שמצויים בבבל. בבל זה ארץ סליחה, והמחרשה כל הזמן מעלה חתיכות של אדמה. כיוון שזה מתפרך ומתפרק, זה לא ראוי לכינוח ואסור לטלטל את זה. אומר רובי אסור למשמש בצרור בשבת כדרך שממשמש בחול. אדם שצריך להתפנות והוא לא מצליח, אז הוא ממשמש באיזה צרור בנקר, וככה הוא נפתח. אז כרגע הגמרא מבינה שיש פה משהו בשבת שאסור ובחול מותר. אז הגמרא מבררת. מה סקיף לא מר זוטרה? מה? להסתכן ולא יתפנה? הרי יש בזה, זה יכול להביא לחולי. עמוד החוזר מביא אדם לידי הדרוקן. אלא עונה הגמרא כי לאחר יד. מה כוונה כי לאחר יד? לא בכל היד שלו, אלא הוא אוחז את הצרור בשתי האצבעות. אז מה הפשט? אסור לו לעשות כמו שהוא עושה ביום חול בלי שינוי. בשבת, בשבת הוא חייב לעשות שינוי. למה צריך לעשות שינוי בשבת? זאת אומרת רש"י, שמה הוא ישיר שערות. אז אם הוא עושה את זה כלאחר יד, זה לא נורא. אומר רב ינאי, אם יש מקום קבוע לבית הכיסא, אז מותר להביא לשם אבנים מלוא היד. למה? כי גם אם הוא לא יצטרך להשתמש בזה עכשיו בערבית, הוא ישתמש עם זה מחר בשחרית. אבל אם לאו, אם זה לא מקום קבוע, האיש הזה גר באיזה, בעלייה ולא תמיד יש לו מקום, הוא לא יודע איפה יהיו בני אדם, איפה לא יהיו, אז אם כן הוא לוקח את זה רק לפעם הזאת, הוא לוקח אבן כהכרע. הכרע הכוונה כמו גודל של אגוז. שזה יותר גדול מכזית וזה יותר קטן מכביצה. מדוחה קטנה של בסמים. זה כלי שמלאכתו אל איסו. אסור לדוח בסמים בשבת. אבל הוא רוצה להשתמש עם זה לכינוח. אומר רב שישס אם יש עליה עד, היינו שיריות של צועה, מותר, כי זה מלמד שזה מיועד לזה. מיתווה, 10 דברים מביאים את האדם לידי תחתוניות. ואילו הם, האוכל עלי קנים ועלי גפנים ולולי גפנים ומוריגי בהמה זה חתיכות של בשר שהן מחוספסות. רש"י אומר כמו הלשון, קליפת הלשון והחך שיש בו כמין קוצים ופגימות וכמו בית הכוסות שזה לא חלק. ומוריגי בהמה בלא מלח ושדרו של דג ודג מליח שלו בשל כל צורכו והשוטה שמרי יין. והדבר הבא, זה המקנח בסיד ובחרסית, והדבר העשירי, בצרור שכינח בו חברו. אתה רואה שלא מקנחים בדבר שמישהו כינח, ויש שומרים אף התולה עצמו בבית הכיסא ולא יושב, שעל ידי זה הוא פותח את ה... הוא פותח את הנקב יותר מדי. אומרת הגמרא, לא קשיא, הו בלח... זה לא ישתמש עם קינח בו חברו או ביבש. ובייתה מכאן מצד אחד, לא ישתמש. וכאן משתי זדים יכול להשתמש. ובייתה מאוד ידי, עוד לחברי. אומר לי הבא אלי רבי יוסף, ירדו עליה גשמים על המכתשת הזאת, וכבר אין עליה את העד, ונטשטשו, מהו? אמר לו, אם היה רשומה ניכר, אז עדיין מותר. בואי מני רובי ברב שילה, מרב חיסדה. מהו להעלותם אחריו לגג? אדם שרוצה להתפנות על הגג, מותר להעלות לשם את האבנים, או שזה נקרא תרחה יתרה. אמר לו, גדול כבוד הבריות שדוחת, לא תעשה שבתורה. איפה ראינו דוגמה לזה, אומר רש"י, שלפעמים, אף על פי שיש לו מצווה, להתעסק בעבדה.
ויש לו גם לא תעשה, לא תוכל להתעלם. פעמים שמותר לו להתעלם אם הוא זקן ואין הולך בכבודו. אז כך גם פה, טלטול של אבנים זה איסור דרבונו. איזה איסור זה, יש בזה לאו שלא תעשו מכל אשר גידו לך ימין ושמאל. במקום כבוד הבריות, הלאו הזה נדחה. יוסף מרימה וקומה לו לא שמעת עיץ ורבינו למרימה. רבי אליעזר אומר, נוטל אדם כיסב מלפניו לחצות בו שיניו. אדם אוכל סעודה ואוכל בשר, לפעמים יש לו בשר שנתפס לו בין השיניים. זה גם בולט את החוצה, זה גם מגונה וזה גם לא נעים. הוא יכול לקוחת איזה כסם שזרוק פה על הרצפה ולחצות בו את השיניים. לא אומרים שזה מוקצה. החכמים אומרים לא ייטול אלא מן היבוס של בהמה, שזה כבר מוכן לצורך מאכל הבהמה. אז מה אתה רואה? שחכמים אומרים שאפילו במקום כבוד הבריות העמידו את דבריהם. מחלק את הגמרא הוכיח שתורתא, אדם קובע מקום לסעודה, אז הוא יכול היה לדאוג מראש שיהיו שם קיסמים. הוכיח אדם קובע מקום לבית הכיסא, אז לא תמיד הוא יכול לקבוע שם אבנים. עומר אבונה אסור לפנות בשדה ניר בשבת. שדה ניר, הכוונה שדה שהיא חרושה ומיועדת לזריעה. מה איתם? אילי ממשום דבשה שהוא מקלקל את הניר של חבר שלו על ידי הפסיעות. אז זה לא רק בשבת, אפילו בכל למה גם כן יעשו. ואלה משום הסבים שגודלים שם כל מיני הסבים, וכשהוא לוקח גוש בוץ ומקנח בו, אז הוא תולש הסבים. ואומר ישלוק איש צרור שעלו בו הסבים, מותר לקנח בה. כמו רב שמעון, שכיוון שהוא לא מתכוון לתלוש דבר שלא מתכוון, מותר. והתולש ממנה, מי שחושב בכוונה לתלוש הסבים מהחתכת עפר, הוא התולש ממנה בשבת חייב חטוס. אלא אומרת הגמרא, אולי החשש הוא כזה, דיל מנקית מאלוהי, הוא ייקח ממקום שיש שם אגב שושית, ואחר כך הוא יזרוק את הצרור הזה בכוונה, במקום לטטוי, במקום שיש בור, ועל ידי זה הוא משווה את הגומות, ומה הוא חייב? הוא מחייב משום דרבה, דאמר רבה, הייתה לו גומה ותממה, אם זה בבית, אז הוא חייב משום בוינה. הוא משווה את הרצפה שתהיה חלקה, זה מתאים לבית, בבית זה נקרא בניין הבית. בשדה חייב משום חורש. אז זה הטעם שרבונה. גוף ואומר יש לו, כשצרור שאלו בעשבים מותר לקנח בה, ותולש ממנה בשבת חייב חטוס. אומר רב פאפי, שמע מינו מדר יש לו, אי פרפיסה שורי לטלטולה, איזה מין עציץ שהוא נקוב, שזרו בו, מותר לטלטל אותו בשבת, כי אחרת איך מותר לטלטל גוש אפר שצומחים בו עשבים? מה תקיף לו רב כהנה, איך אתה לומד? אם אמרו לצורך, יאמרו שלא לצורך. אז אי אפשר ללמוד אחד מהשני. רש"י מביא כאן פירוש שמסביר מה זה הפרפיסה, הוא מביא בתשובת הגאונים מצאתי, שעושים חוטלות מכפות תמרים, ממלאים אותם אפר וזבל בהמה, ו-22 או 15 יום לפני ראש השנה עושים כל אחד ואחד לשם כל קטן וקטנה שבבית, וזורעים לתוך הנפול המצרי או קטנית וקוראים לו פורפיסה וצומח. ובערב ראש השנה נוטל כל אחד שלו ומחזירו סביבות ראשו 7 פעמים, דומה למה שאנחנו עושים היום כפרות, ואומר זה תחת זה וזה חליפתי וזה תמורתי ומשליחו לנהר. טוב, אומר אביי פרפיס האויל ואתה לידן לבה במילתא. נגיד בזה דבר, דבר הלכה. היה מונח על גבי קרקע והניחו על גבי תדות, מחייב משום תולש. למה? כי על ידי זה זה כבר לא נהנה מריח הקרקע. היה מונח על גבי תדוד וניחו על גבי קרקע, חייב משום נוטע. אז רש"י אומר שמה שכתוב כאן חייב, לא הכוונה חייב, הכוונה שזה איסור דאורייתא. אם זה היה איסור דאורייתא, אז לא היינו מתירים לקנח בצרור, לא היינו מתירים איסור דאורייתא. אלא הכוונה, אסור לעשות את זה מדרבנן, כי זה דומה לתולש. זה לא ממש תולש. אומר רבי יוחנן, אסור לקנח בחרס בשבת. מה איתם? אילה אם משום סכנה, שזה יחתוך לו את השיני הקרקשתה, אפילו בכל נמל, ואלה משום כשפים, אז גם כן, אפילו בכל נמל לא, ואלה משום השרת נימים שהוא תולש שיער, דבר שאין מתכוונו. אמר לו רב נוסן ברושעיה, גברא רבי אמר מילתא. רבי יוחנן, שהוא גברא רבי, אמר דבר, נמל בעתיים, נסביר את זה.
לא מבואי בחול, שבוודאי אסור. למה? כי כרגע אפשר היה לחשוב שאין סכנה, יש רק חשש שכשפים. אבל בשבת, תועיל והיא כתורת כליה עליו, וזה לא מוקצה, ויותר נוח להשתמש בזה, מאשר להשתמש באבנים שהם מוקצה. שפיר דמי, כן נתיר לו להשתמש עם זה, ומה עם חשש כשפים? אומר כאן החתם סופר, הייתי חושב שנסמוך על זכות השבת ולא נחשוש לכשפים. קומש מלא, שחוץ מכשפים יש בזה גם חשש סכנה. לכן גם בשבת לא ישתמש בזה. רוב המתנה לה משום הטעם של השרת נימים. וקשה לידי רבי יוחנן עד רבי יוחנן. מי אמר רבי יוחנן אסור לקנא בחרס בשבת? על מה הדבר שאל מתכוון אסור? ואומר רבי יוחנן הלכה כסתם משנה. ויש לנו משנה ותנה נזיר חופס. חופף, הוא מחליק את השיער שלו, הוא מפספס, חופף אותו, אבל לא סורק, כמה שלסרוק זה נקרא ודאי משיר שיער, אבל כשהוא חופף הוא מפספס, זה לא ודאי, אז זה לא מסכבה, אלא מחברת, כמו הפירוש שפירש, רב נוס בר ישעיה, שגם בחול וגם בשבת אסור. מי כשפים, כעוד הרב חיסדא ורבי בר אבונא, וכועס דבר במלכו בספינה, אמרה לו, האם מטרוניתא, אותה נוכריה, עוטבן בעדייך, תתנו לי לשבת איתכם, ולא עוטבו, הם לא הסכימו. אמרה היא, מילתה, אמרה איזה דבר כישוף, אסרת לארבע, קשרה את הספינה במקום, שלא תחל לזוז. אמרו, הנה מילתה, אומר רשי, אמרו, שם טהרה, שריו, שחררו את הספינה. אמרה לו, מה יביד לכו? הכשפים לא יכולים לשלוט בכם, למה? זה לא מקנח לכו בחספה. אתם לא מקנחים אף פעם בחרס, ולא קטיל לכו קינה המנייכו, אתם לא הורגים קינה מעל הבגד, ולא שליף לכו ירקה ואחי לכו מקישה דאיסה גינה. אתם אף פעם לא שולפים מתוך החבילה של הקישוט, או של השום, או של הבצר, אתם לא שולפים אחד, אלא אתם משחררים את כל החבילה ואז לוקחים. ועל ידי זה לא יכול לשלוט בכם קישוף. עד כאן דף פי א'.